When it's so light I can go. שלום, שמי ניצנה בן לחסין, אני מראיינת היום את מזל סרי ממשפחת לוי, היום ה10/3/11 בבית של מזל פלדמן בקיבוץ שדות ים, והצלם זה דרור איסמן. שלום מזל, אם את יכולה להגיד לנו איפה ומתי נולדת ואת השם שלך. קוראים לי מזל, כמובן בזמנו זה לוי. נולדתי בעיר העתיקה בירושלים, וזהו. התאריך של הלידה שלי זה 1 באפריל 1937. איך המשפחה שלך הגיעה לגור בעיר העתיקה? מאיפה הם באו ואיך הם הגיעו לעיר העתיקה? אבא שלי הגיע מטורקיה, אמא שלי מפרס, והרבה אני לא כל כך יודעת, אבל יש סיפור מעבר לכל הסיפור של אבא ואמא, כי הפרש הגילים שלהם הוא מאוד מאוד גדול. אבא שלי, משפחתו של אבא, אימצו את אמא שלי בתור ילדה יתומה, ואבי, לפי הסיפורים, הוא אמר שברגע שהיא קצת תגדל, הייתה כולה בת 13, התחתנה איתו, והוא היה ב-20 שנה מבוגר ממנה. זהו, וזה היה מאוד מורגש במהלך החיים שלנו מכל הבחינות. זהו. איך זה היה מורגש? מבחינת הפרש הגילים, כי אמא שלי, אנחנו היינו 9 אחים. אמא שלי בעצם, אפשר לומר, שהיא פרנסה אותנו לבד. עבדה בהרבה מקומות עבודה כדי לפרנס את המשפחה. ובאמת, היא ילדה כל שנה ומשהו, היא ילדה ילד. אי אפשר היה, אז לא היה אפשרות כמו היום. וזהו, על אבא שלי אני רוצה לדבר לחוד, וכמובן על אמא שלי לחוד. אוקיי, אני רק רוצה קצת להבין את הסיפור הזה של הנישואים שלה. אמא שלך הייתה מאומצת במשפחת אבא שלך מאיזה גיל? מגיל ילדות. בתור ילדה, הוריה אינם, היא הייתה בבית יתומים. והמשפחה של אבי אימצה אותה, ואכן היא גדלה שמה, ואמא שלי התחתנה בגיל 13. ואבא שלך פשוט חיכה לה? חיכה לה. הוא אמר שהוא יחכה לה עד שהיא תתבגר. תביני, בת 13 עד שהיא תתבגר. וזהו, ואכן ככה זה קרה. אבל לאבי הייתה אישה אחרת. הייתה עוד אישה. באותו זמן. באותו זמן, ובדיעבד חשבנו כולנו שהיא סבתא. אבל לא, היא לא הייתה סבתא. עד שנודע לי, אני חושבת בגיל 8 רק ידעתי שהיא לא סבתא שלי. והיא הייתה באה בימי שבת אלינו, והיינו משרתים אותה מכבדים אותה, סבתא וסבתא, ואף אחד לא נדענו אף פעם שהיא בעצם האישה הראשונה של אבא שלי. וזהו, היא לא גרה איתנו. זהו, אמי הייתה אישה מאוד צעירה, מאוד צעירה ויפה. כן. היו לו ילדים עם אשתו הראשונה? כן, היו 2 ילדים, בן ובת. שהם היו מאוד קשורים למשפחה. אם זה בשבתות, בחגים, הם היו חלק בלתי נפרד באמת מהמשפחה, וגם די מאוחר נדע לי בכלל שהם אחים שלי. זאת אומרת, הכל לא היה ברור לי, לא סיפרו אז כל ההיסטוריה, כך כמו שהיום הכל גלוי וברור. לא סיפרו. מאוד מאוחר ידעתי שיש לי 2 אחים חורגים, מאבא כמובן, וזהו, אחר כך
אימא שלי באמת ילדה אחד אחרי השני, ותוך כדי עבודה באמת מאוד מאוד קשה כדי לפרנס 9 ילדים. אז אבא שלך היה נשוי לשני נשים בו זמנית, או לא. הוא התגרש מאשתו הראשונה? אני לא יודעת אם הוא התגרש, עד היום אני לא יודעת אם היה דבר כזה, מושג כזה בכלל. הוא לא התגרש, הוא התחתן עם אישה שנייה, צעירונת, בת 13, זה משהו מדהים אותי עד היום. איך זה יכול להיות? כי המושגים של בת 13 זה... בכלל, אמא שלי מספרת שהיא עדיין לא הייתה מפותחת מבחינת אישה. זאת אומרת, אני לא יכולה ככה לדבר כל כך לעומק מה היה עדיין שם בכלל. והיא אומרת שאחרי איזה זמן נכנסה להיריון והתחילה ללדת. סטופ, עוד אחד ועוד אחד, אחד אחרי השני. היינו 9 אחים. אני אמצע, אני סנדוויץ'. מתחתה יש לי עוד אח, שהוא בשנה וחצי, הוא שבדל לחיים ארוכים, הוא גר בירושלים, אני מאוד קשורה אליו. ויש לי עוד, הייתה לי אחות צעירה שהיא טבעה בים. הייתה בת 21. והיא טבעה לא פה בים הזה, בבת ים. את רוצה אולי לספר לנו את כל השמות של האחים שלך, פשוט בסדר, ולהסביר קצת עליהם? שיש לנו את זה לתיעוד. אח, ככה. יש לי אח שקוראים לו אפרים. את רוצה שאני אספר עליו קצת? קצת. הוא היה בחור, הוא היה אב המשפחה בעצם. אבי ממש היה אבא מאוד זקן כזה, הוא לא כל כך תפקד כאבא מכל המובנים. והאח שלי אפרים, הוא היה מאוד דומיננטי מבחינת אח. והוא די עזר גם מבחינת ללכת לעבוד בתור ילד, בתור נער צעיר כדי לפרנס, לעזור לאמא. כשאני אדבר אחר כך על נושא, אני לא יודעת, אמרו לי שלא כדאי אולי לדבר על תקופת המלחמה, אבל די משמעותי שהיו לי 2 אחים בשבי, כן? אבל בואי נחזור לאח השני, לשמעון, קוראים לו שמעון. הוא אחרי המלחמה הפך להיות איש דתי, הוא אדם מאוד אינטליגנטי, ומופנם, הוא היה שונה מאוד מאיתנו, ממני בטוח, וזהו מה שאני יכולה לספר עליו. יש לי אח נוסף, אחות שקוראים לה שמחה. היא גם הייתה, היא שטיפלה בנו בעצם כשאימא הלכה לעבוד. אימא הלכה החוצה, כמעט ולא ראינו אותה בבית, רק אחרי צהריים המאוחרות, ואחותי שמחה היא טיפלה בנו. גידלה אותנו, הכילה אותנו, הכינה אוכל, היא פשוט, אני אומרת שהיא גם כן, היא מאוד, הייתי ככה, התרשמתי ממנה כל כך, כי איך היא יכלה לטפל בנו בקטנים? היא בסך הכל היא הייתה נערה צעירה. ויש לי אח שקוראים לו מאיר, הוא נפטר מסרטן. הוא היה קיבוצניק, בנחל, גם איש גרעין נחל, והוא חי בקיבוץ נווה איתן, והוא נפטר מסרטן ריאות. אחרי מאיר, יש לי אחות שקראו לה נעמי, ואיתה יש לי חיבור הכי חזק מבחינה משפחתית, כי היינו מאוד חברות גם, ונעמי היא עבדה בחינוך. היא עבדה בחינוך, בגיל הרך, ונפטרה, תראו, כל האחים שלי כמעט נפטרו. היא נפטרה מסרטן בראש. כן. זה היה קשה, עד היום אני לא מעכלת. הייתה לי עוד אחות שקראו לה אביבה. אביבה היא
ילדת הבית. כלומר, היא זאת שהייתה כזאת שאוהבת לנקות את הבית, לסדר את הבית, תמיד מנקה. תמיד זאת שמנקה, וככה, אני לא כזאת. וכן, היא הייתה גם מופנמת מאוד, מאוד מופנמת. באיזה שלב היא הייתה לה גם תאונה ונפגעה קצת מבחינת מוחית קצת. אבל התחתנה, הייתה קיבוצניקית, מאוד אהבו אותה בקיבוץ, וגם נפרדה, בעלה, למשל, הם עברו לירושלים לגור מהקיבוץ, בעלה היה רודן, והוא התאבד באיזה שלב. הוא נעשה מוגבל, הוא התאבד, סיטואציה נורא קשה. וגם אחותי נפטרה מדום לב, נפטרה בשינה, כשכמה נכדים מסביבה ישנים באותה מיטה, זה היה נורא, כן. טרגדיות, זה לא, החיים לא פשוטים. ויש אותי, אני הייתי ילדה נורא מפונקת של הבית. לי לא נתנו מטלות לעבוד קשה, כי מזל הייתה מפונקת, ואימא שלי מאוד הקפידה בשלב, כשגמרתי לבית ספר עממי, אימא שלי מאוד הקפידה שאני הולך ללמוד מקצוע. והכריחה אותי אפילו, אני לא יודעת למה משום מה היא נטפלה אליי במיוחד, באמת אני לא יודעת, והלכתי ללמוד. באמת למדתי בבית החלוצות בירושלים, למדתי 2 ואז באיזה שלב ברחתי מהבית כי לא היה קל, ועברתי לקיבוץ נחשולים בהכשרה, בגרעין נחל. והיינו שם 3 שנים בהכשרה, ובאמת התפתחנו יפה, למדנו. שכחתי מהעניין של העבודה, למדתי תפירה וגזירה. זה היה במקצוע, שלמדת מקצוע. זה בזמן המקצוע, למדתי מקצוע, אפשר להודות לאמא שלי מאוד על העניין הזה, כי באיזה שלב, בשדות, גם בנחשולים וגם בשדות ים, עבדתי הרבה שנים כתופרת, כן, נחשבת לתופרת טובה אפילו. והלכנו לצבא, 3 שנים בהכשרה, הלכתי לנחל, היינו בטירונות 3 חודשים, זה היה טירונות מאוד קשה, אבל שנאתי נורא את הצבא. לא אהבתי את הצבא. מותר להגיד את זה. וכן, חזרנו לשדות ים, היינו פה בשלט, שירות ללא תשלום, ללא מדים כבר, ועבדנו בכל מיני, מפעלים בקיבוץ. אני בעצם ישר התחלתי לעבוד בגנים. עבדתי בחדר אוכל, בגנים, אחר כך קצת אחרי הגנים עברתי לעבוד במתפרה באיזו תקופה, כי התחלתי ללדת. ותוך כדי הלידות ותוך כדי עברתי לעבוד בבית הספר. שריינו אותי לעבוד 0.5 שנה לעשות בר מצווה לכיתה, וזהו, ומשם עבדתי 12 שנה בבית הספר. בהנאה רבה, הייתי צעירה עם כוחות, למרות הלידות והכל, אבל מאוד נהניתי. וחזרתי לעבוד במתפרה, כמובן, די, מספיק. זאת אני, זהו, עד היום אני פה, אני פרודה, יש לי 4 ילדים, 3 בקיבוץ, ו1 בדניה בחיפה, וזהו, אני חושבת שהיום, אם אני מדברת כרגע על עצמי רק, אז טוב לי, אני מאושרת, לומדת 2 בשבוע במכללת מירב, אני לומדת ציור כבר כמה שנים, בזמנו למדתי ציור ומוזיקה, זה השתלב כאילו בשבילי ביחד. היום זה קצת שונה, ואני מאושרת עם הלימודים, יש לי המון עיסוקים. אני כותבת ספר עכשיו, על חיי, על קורות חיי בעצם. זה אני,
טוב, בוא. אז בואו נחזור, קודם כל תודה. ובואו נחזור באמת ממש ליסודות המשפחה שלך, מטורקיה ומעיראק. קודם כל, כאילו מה את יודעת על למה המשפחות שלכם, גם של אמא וגם של אבא, הגיעו לישראל? אין לי מושג. אין לי תשובה. עד היום אני ממש לא יודעת. אני זוכרת את עצמי מגיל 5, אז לא תחקרתי הרבה מדי את אמא ואבא. עם אבא אי אפשר היה בכלל לדבר. זה היה אבא. טוב שקוראים לו אבא, אבל בחיים לא חיבוק ולא ליטוף אף פעם. אז אולי ככה זה היה אז. אבא זה היה אבא. אמא שלי הייתה בשבילי הכל יכול. כלומר, אמא שלי גידלה וליטפה ונשקה ואהבה אין לי מושג איך הם הגיעו לעיר העתיקה. באמת אין לי מושג. אבל אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על העניין, על החיים בעיר העתיקה. אני אשמח לשמוע. אפשר? בטח, אנחנו פה. כן. אני רציתי קודם כל בדבריי להתחיל אני גרתי בחורבה, שמקום מאוד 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 יפה ומשמעותי בעיר העתיקה. זה הבית הכנסת הגדול, המפואר, שיש לי ממנו זיכרונות כשאני נוסעת לשם, לכן גם אמרתי, זה הכי יכול להיות משמעותי להיות במקום ולדבר על הדברים. אבל אני קודם כל רוצה להדגיש את העניין הזה, שגרנו עם ערבים ביחד באותה חצר. ואני תמיד אומרת, כשאני מדברת על ירושלים ועל יום ירושלים, מזמינים אותנו לפעמים, אני מדגישה את זה. כי היו לנו יחסים מצוינים. גדלנו ביחד עם ילדי הערבים בשכונה, בחצר, באותה חצר. ויושבים ביחד בערב בשכונה, ביחד איתם, עם האימהות הערביות, שגידלו ילדים באותו גילאים כמו האחים שלי וכמוני, ואחר כך יש משמעות נורא גדולה. אם היה אפשר לדבר על המלחמה, אז בכלל זה היה, מה זה משמעותי, היחד הזה שהיה בינינו, והם היו חיילים ירדנים, והאחים שלי היו חיילים באצ"ל ובלח"י. היה לי אח אחד, אפרים, שהיה באצ"ל, ואח אחד בלח"י, וזהו. סיפור בפני עצמו, אבל לא נגלוש. לא, נדבר על זה אחר כך, אבל קודם... נדבר? בטח. אני רוצה לדבר על זה, כי זה הכי משמעותי בעיניי. מה שכן אני הייתי רוצה שתסביר עכשיו, זה קודם כל באמת איך היה חוויה בזמן החיים, לפני המלחמה. עכשיו פשוט תתאר לנו אותה. ולפני כן, אם את יכולה רק להסביר מה התכוונת, כשאת אמרת, את גרת בחורבה, את לא גרת בתוך הבית כנסת, איפה בדיוק גרת, אם את יכולה להסביר? זאת אומרת, בית הכנסת, אני גרתי ממש 2 צעדים מבית הכנסת, ואני זוכרת היה לנו בית נורא נורא צנוע וקטן עם כל 9 אחים, אבל אהבתי, בתור ילדה, כבר אהבתי מוזיקה מאוד מאוד. הייתי יושבת על המדרגות, היה לנו מעלה לבית שלנו, מדרגות, תלולות כאלה, הייתי יושבת ומציצה מהחלונות של בית הכנסת, זה היה ממש ככה, קרוב אחד לשני, והייתי שומעת את התפילות כמו אופרות. זה היה משהו, אני לא יכולה, כשאני שומעת היום תפילות בסגנון אופראי כזה, אני ממש נזכרת ואני ממש עם דמעות בעיניים כשאני שומעת, הייתי שעות יושבת בעיקר בימי שישי ושבת, היו גם באים מחוץ לעצמה, אמריקה, מכל מיני ארצות, המון אנשים, לחוות את המעמד הזה של בית הכנסת החורבה. ובאמת שעות הייתי יושבת בתור ילדה, הייתי ממש שקועה בזה, אהבתי את זה. את נכנסת פעם לבית כנסת? אם נכנסתי? בחורבה. איזה שאלה. הייתי שם ממש כל יום, אפשר להגיד. כן, אני זוכרת איך היה נראה, היום שחזרו אותו דבר, כפי שאני זכרתי, הייתי שם ובכיתי נורא, כי ממש חזרתי לילדות שלי. עשו את זה בדיוק.
זהו, ובטח שהייתי נכנסת, אני אפילו זוכרת את השוער של בית הכנסת. הייתי מגיל 5, אני זוכרת את עצמי טוב. וכל פעם באמת שבאתי, אני זוכרת, היינו בית מסורתי. אז כל פעם כשהייתי חוזרת מגן או מבית הספר של הבנות, הייתי הולכת לדלת הענקית הזאת, בתור ילדה רואים את זה במשהו ענק, בדלת כזאת מעץ, והייתה מזוזה נורא גדולה כזאת. הייתי באופן אוטומטי שמה את היד, מנשק את המזוזה ועולה הביתה. הייתה לנו חצר, תראי, בתור ילדה, החצר נראתה לי ענקית, גדולה, אבל בדיעבד, כשאת כבר גדלת וחזרנו אחרי המלחמה לראות את הבית, את החצר, לא חשוב, הכל התפוצץ, הכל נהרס, הכל נראה כל כך קטן, ואני ככה גדולה בתור הקטן הזה, בתור המקום הקטן. היום יש עוד מזכרת החלון, נשאר חלון מהבית שלי. חלון שכל פעם שאני בעיר העתיקה, ואני הולכת לטייל באזור, אני רואה את החלון הזה, ואני עומדת ממולו כמו מזוזה. זהו, אני רוצה לספר קצת על השכנות שהייתה לנו. בחצר בית החורבה היו כמה בתי כנסת. היה בית הכנסת של הספרדים, שזה הקטן, היה בית הכנסת החורבה, והיה בית הכנסת של האשכנזים בקטן. החורבה זה היה משהו ממלכתי כזה, אבל באמת היינו כל מיני עדות. היינו יושבים, כל אחת הייתה מכינה את המאכלים שלה, היינו עושות פיקניק כזה בחצר, אני זוכרת את זה כמו אתמול. פיקניק, כל אחת מביאה את האוכל שלה עם הילדים שלה, עם כל המשפחה, והיינו עושים ממש היום, ממש קוראים לזה פיקניק. והייתה אווירה נהדרת, שכנות. כולם עבדו נורא קשה, אני זוכרת את זה מאוד קשה. אבל בערב תמיד מצאנו זמן להתאסף בחצר, באיזה פינה, וביחד מדברים על החיים, על העולם. גם כשפרצה מלחמת העולם השנייה, למשל, המבוגרים כמובן ידעו יותר על הגרמנים, ואיך נוצר הדימוי בעיניי של גרמני, המגפיים. אני זוכרת שכל הזמן תיארו לנו את המגף של הגרמנים, שזה עשה לי עד היום אסוציאציות כאלה של מי שלובש מגף גבוה ומשמיע קול, זה הגרמני, כאילו, זה יש לי מין אסוציאציות כאלה. וטוב, התבגרתי כבר בינתיים, אז זה קצת פחות. זהו, שמענו ככה הדים על המלחמה, ומאוד סקרן אותי, ומאז ועד כשהייתי עוד ילדה, מאוד רציתי לדעת על המלחמה. כן, עכשיו אני רוצה... את זוכרת מה דיברו על המלחמה? כאילו, איך סיפרו לך על המלחמה, ואיך דיברו על המלחמה? סיפרו שמענים את היהודים, זה כבר אז, ושעדיין לא יודעים מה קורה שם בדיוק. רוב הזמן שמעתי בעיקר על העינויים של היהודים, על הרעב. גם שמעתי, אני זוכרת. זהו, לאט לאט גם בבית הספר דיברנו על זה. כשכבר הלכתי לבית הספר, זה בית הספר של בנות בלבד. בנים למדו לחוד ובנות לחוד. אני רוצה לתאר את העניין הזה של תיארתי את החצר, כן? את החברות, את השכנות, גם את התפילות של הספרדים שמאוד אהבתי לשמוע. הייתי אולי צריכה להיות דתייה היום, אני לא יודעת, אבל אני לא. אבל אני זוכרת את המסורת בבית, באמת את האבא היה דתי מאוד. גם אמא. עכשיו, אני רוצה לעבור קצת לחגים. לפני שאת מגיעה לחגים, יש לי כמה שאלות על מה שדיברנו עכשיו. אז קודם כל, כשאת אומרת שכנות ואת הפיקניקים האלה, זה היה גם עם המשפחות הערביות, או רק עם גם, זו הייחודיות, שהם גם היו באים עם המאכלים שלהם ושלנו. היינו בחתונות של הילדים שלהם, הם היו בחתונות שלנו. אתם לא מאמינים איזה יחסים יפים היו לנו.
ובאיזה שלב הם נעלמו והבנו למה בדיעבד. הבנתי למה. כשאת אומרת, קודם כל אני רוצה קצת יותר להבין על הפיקניקים האלה. אם את יכולה לתאר באמת, כאילו פשוט לספר לי, היה משפחה כזה ממדינה כזאת והם הביאו כאלה מאכלים, היה משפחה כזאת, כאילו פשוט אם את יכולה לתאר לי מי היה, קצת שאנחנו יכולים כן, לראות בראש שלנו את הסיפור, כאילו את מה שהיה לך. כן, אנחנו היינו משפחה כורדית, אפשר לומר פרסית, כורדית, מעורבב, בטח, אני לא זוכרת אפילו את השפה, אני לא דיברנו בשפה, אבל אמא הייתה מכינה קובה, מרק עם קובה, וכן, ואורס כזה מיוחד של פרסים. והייתה משפחה שהביאה מאכלים תימניים, אז כל המשתמע, אם את יודעת מה זה מאכלים תימניים, יש מרק תימניים, בשר בפנים, ועם כל מיני לחמים שהם עושים קובאנה וג'חנון, כל הלחמים האלה שלהם. הייתה משפחה עיראקית, ממש היינו, איך אומרים, שילוב דורות, איך אני קוראת לזה, אני לא יודעת. וכל מיני, היו אשכנזים, גרו עם אשכנזים, שהם עשו את הקוגל, אני זוכרת, את העוגה הזאת עם האטריות, משהו קוגל קוראים לזה, והערבים היו מביאים בעיקר פיתות. פיתות עם החומוס שלהם וסיניה, מין טס כזה עם עוגות מאוד מתוקות, שעד היום בעיר העתיקה את רואה את זה, עד היום את אוכלת את זה. זהו, זה לא השתנה מאז. כן. איזה שפות הייתם מדברים ביחד? עברית. עברית, בפירוש עברית, אני לא זוכרת את שפת הוריי המדוברת, אני אולי כמה מילים פה ושם, אבל אחיי הגדולים כן ידעו את השפה. אבל אני זוכרת שדיברנו עברית, גם עם אמא שלי, רק עברית. האחים, זה מה שאני זוכרת, זו השפה. ועם הילדים הערבים, באיזה שפה דיברתם? למדתי מהם ערבית, זו שאלה נהדרת. למדתי בחצר ערבית, מהם כמובן. הם היו מדברים איתנו בערבית, כי הם לא כל כך ידעו עברית, אבל אני חושבת שהם גם קלטו קצת את השפה, ונוכחתי לדעת גם בפרוץ המלחמה, שכן הם ידעו את השפה. זה שוב סיפור שבפני עצמו, אין, זה חובה לדבר על זה, אני כתבתי ספר על זה, כן. ומה שאני רציתי עכשיו לעבור ולדבר, על המנהגים של הבית שלי, אם זה נשמע מקובל. מאוד מקובל, אני אגיע לזה, אני פשוט עדיין רוצה לסיים עכשיו עם השכנות, כמה שאת רוצה. קודם כל, את דיברת באמת על החצר, וששיחקת עם כל הילדים ביחד. איזה דברים הייתם משחקים בחצר ביחד? היינו משחקים בקלאס. את לא יודעת מה זה קלאס? שעושים מרובעים וקופצים, זורקים איזה אבן או מה, ואת קופצת, מסתובבת, חוזרת, קופאת, מחזיקה את האבן, מין נדע, קראו לזה קלאס. היינו משחקים הרבה 5 אבנים. את יודעת מה זה? 5 אבנים. כשמו כן, הוא 5 אבנים מברזל, היה כאלה מברזל, היינו קונים במיוחד, ויושבים שעות ומשחקים. אין, זה לא היה משחקים של היום, שבצנה, או משחקי זיכרון, אין, לא היה לנו כזה דבר. היינו ממש משחקים במשחקי רחוב, אני יודעת איך לקרוא לזה? כן. זה, מה שזכור לי בעיקר זה באמת הקלאס, או זריקת כדור לקיר ולתפוס, ומסירות אחד לשני בכדור. זה מה שאני זוכרת שהיו המשחקים שלנו. את זוכרת שבתוך בתוך החצר שלכם, אם היה הבדל בין אשכנזים וספרדים? זה מה שאני רוצה לומר, שהיינו כל כך יחד. לא היה שום הבדל. לא היה הבדל. בפירוש, אני לא זוכרת את זה. אני זוכרת שהיו לי חברות בנות גילי, הייתי הולכת לישון אצלם לפעמים בבית שלהם,
הם היו באים לישון אצלי בצפיפות, לא חשוב, של 9 ילדים, ובאמת לא היה, ואותה משפחה דווקא הייתה אשכנזית. או במשפחה תימנית, אני זוכרת גם כן, היו חברויות, האחים שלי שם התאהבו בבנות, בנות גילם, בזמנו התאהבו והתחתנו, כן. וכן, חתונה כזאת בחצר, לא היה אוכל לאכול, אבל חתונה הייתה. ואמא שלי הייתה אוספת אגורה לאגורה כדי לשמור לה, לחתן את הבנים, את הילדים הגדולים. אני זוכרת חתונה של אחות הבכורה שלי, שזו הייתה חתונת, אני לא יודעת, זה היה משהו. אבל בבית לא היה אוכל, כאילו היינו בית רעב, אני זוכרת את זה. היינו אוכלים דברים נורא דלים, זה מרק שועית, אורז, לחם עם ריבה, עם מרגרינה, זה היה נדמה לי האוכל שלנו, אבל, והוא מאוד חשוב, ביום רביעי אבא שלי היה הולך לשוק, לפעמים היינו מתלווים אליו, והוא היה קונה כמה חתיכות בשר, ומכינים את הבשר הזה לשבת. כל המשפחה מסביב, זה היה, אני יודעת איך לקרוא, אני לא יכולה להתבטא אפילו במילים, קראו לבשר הזה שהוא הביא בשר קירשה, קוראים לזה בערבית, וכל מיני כאלה שצריך לנקות ולהכשיר, והיינו נרתמים ומכינים את הבשר לקראת שבת. ואז חגיגה, בשבת הייתה חגיגה, אוכלים סוף סוף בשר, ואימא שלי באמת הייתה מקדישה לשבת במיוחד, הייתה הופעה עוגה טובה, אני זוכרת את העוגות שלה אפילו, באמת. ומאכלים מיוחדים, ביצים ללחמין, הייתה עושה חמין לשבת. שבת, היינו מחכים משבת לשבת כדי לאכול, באמת. אני זוכרת שהייתי חוזרת מבית הספר למשל בימי חול, והייתי צריכה להכין לעצמי, אמא שלי עבדה מאוד קשה. וזה היה ההכנות לשבת. אני רוצה לעבור רגע לחג, איך מכינים, איך אמא שלי הייתה אישה מאוד אצילה. אישה אצילה יפה, אצילה, באמת במיוחד. זה לא רק דעתי, אני לא משוחדת, הרבה אומרים. והיא הייתה, לא ידעני שאספה כסף כל פעם קצת, והיא הכינה ליל סדר. הליל הסדר אצלנו, אני זוכרת את זה כל כך כיף. היא הייתה מזמינה את כל הילדים של שני האחים החורגים שלי, את הסבתא, לא סבתא, והבנים שלהם והילדים שלהם, והייתה חגיגה, אולי 40 איש, היינו בליל הסדר, ואני זוכרת ההכנות, עזרנו כולנו, כן? זה היה משהו חווייתי במיוחד, באמת. ואז אני לא אשכח את אמא שלי שנפלה מהרגליים אחרי זה, איך היה לך כוח לארגן לכל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה אוכל טוב. וזה מחסכונות שידעה לנהל את הבית יפה וכמה שאפשר. מבחינה כספית שהייתה באמת, אני הייתי ילדה רעבה, באמת אני זוכרת את זה. מה היית מכינה לעצמך? הייתי מכינה לעצמי, כשהייתי הולכת לבית ספר צריך להכין סנדוויץ', אני זוכרת שהייתי מכינה לשתי פרוסות עם, היה איזה ממרח כזה של דגים, או שוקולד, היה כן לבוקר ממרח שוקולד. אף פעם לא ביצה או משהו שאמא מכינה לי, חביתה או כאלה. זה בייחוד. אני זוכרת שפעם גם עשיתי לי, היה לנו סכין נורא חדה ונחתכתי כאן ביד, עד היום יש לי סימן. נחתכתי ביד והייתי די לבד. אני זוכרת, מה עושים? אני לבד ולא, מה אני אעשה, איך אני אלך לבית ספר זה היה קשה.
ומה עשית באמת? זיכרון קטן, את רואה מה זה? עם הפציעה הזאת. ומה עשית באמת? מה עשיתי? שמתי כל מיני בדים להפסיק את הדם, אני זוכרת, וכבר לא הלכתי לבית ספר. ישבתי בבית ובכיתי וחיכיתי לאמא. היה לנו סכין כזאת חדה. איך אני זוכרת את הסכין הזאת? לא יאמן, באמת. כן, כל מיני, את רואה, זיכרונות קטנים. היינו הולכים למשל, כשצריך היה לצאת לטיול בבית ספר, ויצאו מדי פעם לטיולים. אז לא היה כסף. הרבה פעמים לא הלכתי לטיולים, כי לא היה. לא היה לאמא לתת לנו כסף לטייל. לכן היום אני יוצאת לטיולים, לא מפסיקה לרגע לטייל. אני מפצה את עצמי. באמת, את האמת, אני מפצה את עצמי בהמון טיולים ומאוד נהנית. כן. מצוין. אוקיי, בואו נחזור באמת לחגים. התחלת לספר על החגים והמנהגים בבית. אז קודם כל, את התחלת לספר לנו על פסח, אז אני רוצה להמשיך קצת עם פסח. את אמרת שהיו הרבה הכנות והרבה מאכלים מיוחדים. את יכולה לתאר לי מהמבט שלך, מה את עשית להכין לפסח ומה קרה סביבך? באמת להכניס אותנו באמת לבית שלך לפני פסח. קודם כל הניקיונות. באמת, זה גם חלק מהכנות, חוץ מהאוכל. ניקיונות חודש לפני הזמן, אם לא יותר, אמא שלי הייתה מתחילה לחזור מהעבודה, להשתולל עם הניקיונות, כל פינה וכל מירוק וכל ספה, כל צריך לשפשף. ואוי, זה היה סיוט, אני זוכרת את זה, היה קשה נורא נורא. למרות הבית הקטן, אבל כבר אסור לגעת פה, ואסור לגעת פה, כי זה כבר כושר. ופשוט כבר הצטמצמנו לאט לאט באיזה פינה קטנה, שם אכלנו סנדוויצ'ים, כל אחד מרח לעצמו בישולים, כבר אין בישולים, כאילו, אני חושבת שאולי שבוע לפני החג כבר לא היה בישולים, אין. תאכלו מה שיש, זהו, ממרחים, כל מיני כאלה. כן, ירקות, אני זוכרת את זה, והסיוט באמת הכי גדול זה לגמור את עצמך לפני החג הזה. ואני אעבור שוב לבישולים. זהו, גמרנו לנקות, הבית מבריק לשם שינוי, וילונות, כל מיני מה לא, ומתחילים יומיים קודם את הבישולים. תביני, לא היה לנו מקרר, לא היה מקרר, אבל בירושלים היה קר. ופסח זה עוד היה קר, זאת אומרת, זה עוד מין מזג אוויר קר, ואמא שלי הייתה מבשלת סירים, כל מיני מאכלים, אם זה, קודם כל הברכות בשולחן של הפסח, יש ברכות מיוחדות, ואחר כך הקריאת ההגדה, אני זוכרת שכבר ישבנו, ושירה גדולה, שרנו ונהנינו, ומאוד שמח, נורא אהבתי את החג הזה. גם קיבלנו בגדים חדשים לשם שינוי בחג, שמה שלא היה קודם, זה היה מהגדול, עובר לקטן, וחוזר חלילה, וככה היינו מתלבשים, באמת. וזהו, הבגדים והנעליים החדשות, הכל היה כזה צח, נקי, הרגשה נהדרת, פשוט הרגשה בין הנורא מה שהיה באמת קשה, הייתה הרגשה נהדרת בחג הזה בעיקר. שולחן מפה עד הודעה, באמת, מלא מטעמים. מה למשל? עופות, ציצות, קני דלח, בסגנון ספרדי הקני דלח, מרק וביצים שצריך לברך עליהם, וחרוסת וחזרת, ובגדול, זאת אומרת בכמויות, מה עוד אמא שלי הייתה מטגנת חתילים וכרובית, מה לא? אני זוכרת את המשולחן, אפילו איך הוא נראה, באמת, איך שמחנו בחג הזה. זה היה חגיגה אמיתית. ואיך ישנו? תכף תשמעי איך ישנו. כי היום המון אנשים בירושלים אי אפשר לחזור הביתה. מהעיר העתיקה לא היה ערב חג תחבורה לחזור. לא היה לאנשים מכוניות. איך יחזרו?
כולם ישנו באותו מקום. אם זה מישהו שישן מתחת לשולחן, אחד ישן מעל הארון, אני לא מגזימה, לא מגזימה. ישן מעל הארון, בפינות פרסנו מזרונים כאלה, היה לאמא שלי לכבוד החג, קיבלה כמה מזרונים, וטורים, ישנו פיקניק גדול אחד. וזה היה ככה. למחרת אותו דבר, אמא שלי שוב עם המאכלים, ומותר היה לבשל. אני זוכרת שהיא גם בישלה למחרת, אפילו נגיד, אם זה היה שבת לא, אבל אם זה היה יום חול, אמא שלי בישלה והכינה מחדש לכל האנשים. רק במוצאי החג כולם התפזרו וזהו, בחג חול המועד, יש עוד ימים. אני זוכרת שאחד הפעמים היה לנו חגיגה אחת גדולה. ומה החגיגה? נוסעים לים המלח. המשפחה נוסעת לים המלח. זה היה פעם ראשונה שהייתי שם. בכלל ראיתי ים. וגם כן, מה שעוד נשאר מהאוכל, אספנו וזה, ולקחנו. זה היה נהדר, ואני זוכרת את אמא שלי צוחקת, שמחה, מה שלא היה כל כך הרבה בגלל העומס של החיים. הייתה שמחה, וכל הזמן חיבקתי אותה, ואמרתי בלב שלי, איך אני אוהבת לראות את אמא שלי כך. באמת. זה היה החג. איך הגעתם לים המלח, ומה עשיתם כשהגעתם לשם? אוטובוס. היה אוטובוס מספר 2, שהוא הביא אותך לכל מיני מקומות. וזהו, אז נסענו באוטובוסים. אני זוכרת, אוטובוסים מלאים היו, כולם רצו לצאת קצת לבילוי, חול המועד ארוך. וכן, זהו היה חגיגה גדולה, חג הפסח בעיקר, וראש השנה. אותה גברת בשינוי אדרת. תתארי לי איך הרגשת, אם את זוכרת, כשהגעת לים המלח. איך הרגשתי, וואו, אני רואה ים, וכולם מתרחצים, ואני לא זוכרת שמתמרחים, לא זוכרת שהתמרחנו בשחור הזה שמתמרחים היום, אני לא זוכרת את זה. אני זוכרת שאמא שלי נכנסה לים, והזהירו אותנו מפני העיניים שלא נקבל ביסקי זה מלוח. וכן, היינו יום שלם מהבוקר עד הערב. זו הייתה חגיגה, כולם שמחו, כולם היו מאושרים. ובאמת, אני כל הזמן צפיתי על אמא שהייתה שמחה. באמת שמחה, אני כל כך אוהבת את אמא שלי, שהיא בשבילי הייתה הכל. אז עליה אני שמחתי שהיא שמחה. כן. תספרי לי קצת על אמא שלך. לספר על אמא שלי. אני רוצה להגיד לך ככה. אני רוצה גם לספר על אמא שלי איפה היא עבדה. זה היה משמעותי מאוד אז. אמא שלי עבדה אצל המוכתר של העיר העתיקה, שקוראים לו ויינגרטן. אם זה אומר לך משהו בכלל, אני לא יודעת. משפחה מאוד מכובדת, הוא היה מוכתר העיר, והם היו עשירים מאוד. ואמא שלי עבדה שם שנים, ולא חשוב שהיא גמרה לעבוד, הלכה לעבוד בבית ספר, לנקות בית ספר, אבל שם היא הכי נהנתה, היא חיפשה להם והיא בישלה להם, והתייחסו אליה כל כך יפה. היא הייתה אישה יפה, תמיד, כמה שהיה מצוקה או מה, תמיד אני זוכרת אותה לבושה מאוד יפה, ואסתטית. וזהו, היא עבדה שמה, הייתי הולכת לבקר אותה, ולא רציתי לעזוב את המקום. אני זוכרת שהייתי באה אחרי צהריים, אחרי הלימודים לבקר אותה, ולראות אם אני יכולה קצת לעזור אולי, בכל מיני דברים. מעט עזרתי, אבל ראיתי כמה אמא עובדת קשה. ובדיעבד, כשהתבגרתי, אני אומרת, איך היא עמדה בזה? איך היא יכלה לעמוד בעבודות הקשות האלה וללדת, כל הזמן ללדת. בהיריון, כל הזמן בהיריון, כאילו, איך אפשר? אני המפונקת, לא, אמא שלי לא הייתה מפונקת.
זהו, אני אומרת שאשת חיל, באמת, אם להגדיר משהו שקוראים לו אשת חיל, זה אמא שלי. באמת, עד שכולנו עזבנו את הבית, רובנו הלכנו לקיבוצים, בגלל המצוקה גם, זה כבר אחרי המלחמה, כשהגענו למקום אחר כבר. אבל בעיר העתיקה, מה שאני זוכרת את אמא, עובדת, בקושי ראינו אותה, ואם הייתה חוזרת, הייתה מבקשת, תנו לי רק כמה דקות לשכב, ותראו איך אני קמה, ואני חדשה. ואכן ככה זה היה, לא היו מפריעים לאמא, אמא הייתה באה, שוכבת כמה דקות, עוצמת עיניים, ועכשיו אני אומרת, הייתה עושה הרפיה, והייתה קמה עם כוחות מחודשים. את היית מדברת, משתפת את אמא? היה לכם שיחות כאלה? כלום. כי לא היה זמן. באמת לא היה זמן. גם אם רצית לשתף את אמא עם כל מיני התבגרות שלך או משהו, טוב, הייתי ב9 כשעזבנו את העיר העתיקה, כן, אני זוכרת הכל, אבל מגיל 5. אבל אי אפשר היה לדבר עם אמא על הכל. זה לא היה, בזמנו זה לא היה מקובל. אחר כך כשכבר הייתי, אני עצמי אמא והייתי באה לבקר אותה איפה שהיא הייתה גרה, אז אני ראיינתי אותה, חלפתי אותה על הילדות שלה ועל כל מה שהיא עברה וככה. אז מה היא סיפרה לך? היא סיפרה לי שכמו שסיפרתי בהתחלה, היא אומצה, שהיא לא זוכרת את אמא ואבא שלה, לא זוכרת, לא היה לה דבר כזה סבא וסבתא, גם לי לא. והמשפחה של אבא שלי, הם היו עשירים יותר, והם אימצו אותה, והיא שם גדלה, לא למדה, היא לא ידעה קרוא וכתוב, כלום, לא אותיות ולא כלום. וכך היא שרדה, את רואה איך היא שרדה את החיים. היא סיפרה לי שהיה לה נורא קשה, שבגיל נורא צעיר היא כבר הייתה מובטחת למישהו, לאבא שלי. 20 שנה הבדל, זה לא פשוט. שהתחילה ללדת, ולא היה לה חיים, לא היה לה חיי נעורים. היא לא יודעת מה זה להתבגר בגיל ההתבגרות. כמובן שהיא עברה בטח קשיים מאוד גדולים, אבל היא לא הבינה שזה הקושי של גיל ההתבגרות. ישר התחתנה, חיתנו אותה. טוב, את כבר לא היית בעיר עתיקה בגיל ההתבגרות שלך, אז אני לא אשאל אותך על זה, אבל אז תספרי לי קצת על אבא שלך, ומה היה המקום שלו במשפחה. אבא שלי, קשה לי כל כך לדבר עליו, כי לא הייתי מחוברת אליו. הייתי כועסת עליו, זאת אומרת, כעסתי עליו. הוא לא עבד, הוא היה צלם רחוב, פספורטים, הוא היה מצלם פספורטים. באיזה שלב הוא קצת חלה, אז הוא לא עבד בכלל. היה יושב כמו איזה שייך בבית, והיה מחכה שאמא שלי תבוא לשרת אותו, פשוט ככה. אני זוכרת שהייתה, לפני השינה או משהו כזה, הייתה מגישה לו קבוע את הכוס קפה, את הנעלי בית, היה יושב ומחכה, לא עבד, שום דבר הוא לא עשה. לפעמים צועק עלינו קצת, אבל לא מרביץ, לא מלטף, לא מנשק. מין אבא לא אבא. אני מצטערת, אבל זה כזה דבר. גם את אמא שלי לא ראיתי אותו בחיים מחבק. בחיים לא ראיתי אותו מחבק את אמא. או אומר לה איזו מילה טובה על הפעילות שהיא עושה ועל העבודה הקשה שלה. אף פעם לא חוויתי את זה. יש לי משקעים מזה. יש לי משקעים מאוד גדולים מזה. וכן, לכן אני גם אמא משוגעת מאוד, מאוד משוגעת היום. כבר הילדים שלי כולם גדולים כל כך. כולם גדולים, יש לי בן 50. ובאמת, אני חרדה, כמו שאמא שלי הייתה כזאת, חרדה לילדים ולמשפחה, ושיגדלו ושיצא משהו ויהיה משהו איתם.
אבל אבא, כלום. את פעם דיברת עם אבא שלך? למה הוא היה כזה? בחיים לא. מה פתאום עם אבא לדבר? כשהיה עובר על ידי, אני זוכרת על יד הבנות, היה עושה מין תנועה כזאת, כי הוא היה איש דתי, לא לגעת בבנות, שהן הטמאות. מין קטע כזה נורא. זה פשוט... אני חושבת שזו הייתה מנטליות החיים. אני חושבת שככה חיו פעם. אולי לא בכל המשפחות, אבל מה שאני חוויתי וראיתי בחצר, זה היה ככה בערך. אבא זה היה השייך של הבית, כמו ערבים. היה להורים שלך חיי חברה? או האם... חיי חברה? וואי, הגזמת. אמא הייתה חוזרת בשעות כל כך מאוחרות מהעבודה, ובחצר, החיי חברה שלנו, באמת, אפשר לומר, זה היה החצר כמו שתיארתי מקודם. ההוואי החצר, היינו יושבים בשבת, מפצחים גרעינים, חבילות של גרעינים, וככה ממש על השביל הצר שהיה בסמטאות העיר העתיקה. היינו יושבות, כל השכנים, לפעמים שרים בספרדית, היו כאלה ששרות שירי לדינו, באמת אני זוכרת את זה. את זוכרת שירים? שבת זה היה, אני חושבת שאימא שלי הייתה חוגגת בשבת, באמת, ואנחנו כמובן. גם כמו שאמרתי, את המאכלים, את ההוואי ואת החצר והחורבה, התפילות, האופרה, אופרה. את זוכרת אחד מהאופרות האלה? לא, כי זה היה בתור תפילה. כאילו זה היה נחשב תפילה, אבל היה היו כמה אנשים שהשמיעו כמו שאני שומעת אופרה היום. ככה זה נראה לי, ככה זה נשמע לי. וגם כשאני שומעת היום אופרה, ואני אוהבת מאוד, זה מזכיר לי, כי אני עוצמת עיניים, זה מחזיר אותי לאופרות התפילתיות. את זוכרת אחד מהתפילות האלה? לא. ממש לא. אני לא יכולה לזכור. קודם כל, זה היה בשפה, לפעמים בשפה יידישאית, או בשפה אנגלית. כשהיו באים אמריקאים וחווים את התפילות של החורבה, היו רק לשם באים בעיקר, מכל הארצות. אז היו גם ניגונים באנגלית. בכלל לא הכרתי את השפה הזאת, הייתי ילדה. זהו, מה עוד? את אמרת קודם שהייתם מסורתיים. מה זה אומר? סליחה? את אמרת קודם שהייתם משפחה מסורתית. כן. מה בעינייך? כשאת אומרת מסורתית ולא דתית, מה התכוונת? אני לא יודעת, אני לא זוכרת שבאמצע השבוע, למשל, אמא שלי כל כך הקפידה. אבא כן. אבא תמיד הקפיד על תפילות, על כאלה, על דברים, על בית הכנסת. היה הולך 2-3 ביום לבית הכנסת. אני לא זוכרת את אמא שלי, כאילו, כן, היא לא הדליקה אור בשבת. גם לא היה לנו אור. זוכרת, היו מנורות נפט. למי היה אור? מעט היה להם חשמל. בעיר העתיקה היינו מדליקים מנורות. את אמא אני פחות זוכרת בתור דתייה, ככה, את אבא כן. יש לי עוד סיפור אחד שמאוד, שקשור למשפחה, פסטיבל המקלחות. זה, את לא תאמיני מה שאני הולכת לספר עכשיו. יום חמישי מתקלחים, היינו עומדים כל האחים בתור, לפי סדר. היה לנו מין גיגית כזאת שקראו לה פיילה, בערבית, פיילה, גיגית. אמא שלי הייתה מדליקה, סליחה, הייתה מדליקה פרימוס, שהיה פרימוס כזה, רעש, כל הבית היה, אפשר היה לדבר בכלל. גיגית ענקית של מים, והייתה כל אחד לפי התור שלו היה מתקלח, ואחותי הגדולה, אמא הייתה מקלחת, חופפת ראש, פעם בשבוע, לא היינו מתקלחים כל יום, אין דבר כזה, רק פעם בשבוע, ביום חמישי,
ואחותי הייתה מנגפת אותנו, מלבישה אותנו, וטק טק למיטות, זה היה מין בית חרושת של מקלחת. אני זוכרת את החוויה הזו דווקא נעימה. אני זוכרת שהייתה נעימה, כי רציתי שינקו אותי, ירחצו אותי ויחפפו לי ראש, והיה לי שיער ארוך, בתור ילדה. אמא שלי אומרת שהייתי ילדה יפה, אז היא גם הייתה מנסה לטפח. וזהו, זה היה פסטיבל המקלחות, ואחרי כל היום שאמא שלי עבדה, הייתה באה מקלחת. הייתי הולכת למיטה ב4 לפנות בוקר, ביום חמישי, יום שישי של הבוקר של יום שישי, הייתה קמה, אני זוכרת אותה כמו אתמול, הייתה שרה ועושה בצק. עושה בצק שמרים לחלות. היינו עושים לבד. הייתה עושה חלות לשבת והייתה שרה, וגם לא פעם הייתה בוכה. אני זוכרת את זה. הייתי קשובה נורא לאמא שלי כל הזמן. והייתי שומעת אותה שרה לא זוכרת, לא יודעת, בקורדית, אני חושבת, בפרסית, קורדית. תמיד השיר היה עצוב, והייתי רוצה, כל הזמן הייתי אומרת לעצמי, די, שהיא לא תשיר יותר, כי כשהיא שרה, היא בוכה, אני לא רוצה שהיא תשיר. אז לפעמים הייתי קמה והייתי שואלת שאלה כדי שתפסיק לשיר. עד כדי כך הייתי קשובה לאמא שלי. כן, קטע לא קל כזה, קשה לי. והמקלחות, זה היה בנים ובנות בנפרד? כן. איך זה עבד? בנים ובנות. כן. זה היה ככה, כמו שרשרת, 9 כאלה. אחד גומר, אחד מתחיל, ושופכים מים, ועוד פעם ממלאים, ועוד פעם זה, ועוד פעם זה. כן, לא היו ימים קלים. אני יכולה לומר שהיינו במצוקה כלכלית. אבל היו גם ימים שמחים, כמו שסיפרתי לך על החגים, ובאמת היו גם רגעים יפים. אני זוכרת שערב אחד, גם כן זה היה ביום חמישי, לפני פסטיבל המקלחות אני קוראת לזה, אז אמא שלי הייתה מקבלת איזה עבודות בשוק. אחור וזה היה השוק. זה היה ממש כניסה בתוך השוק, היינו מקבלים עבודות כאלה, של למרות עופות לכבוד שבת. לא יכולה לשכוח את זה. לא יודעת אם אני יכולה לדבר על הכל. זה היו קטע, אני זוכרת שבתור ילדה הייתי יושבת על הרצפה עם האחים שלי, כולם היינו מורטים עופות. לכבוד שבת זה היה פרנסה, כאילו עזרנו לאמא להתפרנס. את אבא שם לא ראינו אף פעם. זהו. אז גם זה קטע שאני זוכרת אותו מאוד מאוד טוב. ונורא אהבתי את השוק, למשל. הייתי רצה בשוק הלוך וחזור. אהבתי מאוד, למשל, עוד נקודה. למה אני אומרת לך שנורא כיף היה אם היינו מדברים על זה בעיר העתיקה עצמה? כי אז היו עולים דברים עוד יותר, כאילו. אני זוכרת את האחים שלי, אחד המשחקים שלנו, זה לרוץ בחומה. רצים בחומה, הלוך וחזור, בחומת העיר העתיקה. וזה היה קשה, זה לא היו גדרות כאלה, אני לא זוכרת. אני והאח הצעיר ממני והאחות בשנה וחצי, היינו שלישייה ממש. היינו שלישייה, והיינו משחקים המון ביחד. אז מה באמת היה קורה על אותם חומות? איך זה היה עובד? עם החומות? אחד המשחקים שלנו. וכשאני עוברת היום בחומה, ליד החומה, אני חוזרת אחורה, אני חוזרת שנים בילדות שלי. ואני אומרת לאח שלי, כשאני מטיילת איתו, אני אומרת לו, אתה זוכר פה משהו? אומר, רק דבר אחד אני זוכר, שהיינו רצים הלוך וחזור. היה, כאילו ההורים שלכם, או אמא שלכם, הייתה נותנת לכם הוראות, מה מותר לכם, מה אסור לכם לעשות בצהריים, או הייתם חוזרים ועושים מה שאתם רוצים? איך זה היה עובד? אמא שלי לא היה לה זמן לכל הדברים האלה. אחותי הגדולה, היא זאת שחינכה, היא זאת שאמרה, והיא זאת שהרביצה לפעמים, אולי חשבה שזה חינוכי, קצת ככה, את יודעת.
עד שהתחתנה בעצמה בעיר העתיקה, וכבר היה לה בית משלה, ובעל שהיה לו כסף, יותר כסף, ותמיד אהבנו ללכת אליה, כי תמיד היו ממתקים שם. זאת הייתה אחותי הבכירה, ואז התחיל הקושי הגדול, כי אז היא הלכה מהבית, ואז מי שבא אחריה, הוא צריך היה זה שידאג. מבינה? וזה מה שקרה, או אף אחד לא דאג? אז באו בנים, בחורים, זאת אומרת האחים שלי, אפרים ושמעון, שהם היו הבוגרים בשלישייה של אחותי, משהו כזה. ועזרו יותר בפרנסה, הם עבדו, הם לא הלכו ללמוד. הם יותר עבדו בכל מיני עבודות. מה למשל? בבניין קצת, הם עבדו. אח שלי, אפרים, אני זוכרת, הוא עבד על שופל בדיעבד, ידעתי שהוא עובד בבניין. והרבה שנים, גם כשעברנו. ואח שלי, שמעון, לא זוכרת אותו במה הוא עבד. הוא היה מאוד מופנם ככה. אפרים, הוא היה מאוד דומיננטי, ושמחה אחותי, הם היו... הוא חינך, כאילו, לקח על עצמו לחנך אותנו, נו, ולא, לא, וכן, כן, וזהו, זה הקטע. אני זוכרת, הבנים התחילו לחנך. אנחנו נעצור עכשיו כי אנחנו בסוף קלטת, ואנחנו נתחיל עוד מעט. תודה.